שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של קייפי מיינקראפט, אני תמר. היום מתחיל סדרה חדשה של סופר מריו ברוס 3 כאילו, שלא יודע אנגלית. אני התחלתי לעשות את הסדרה הזאת בגלל משחקים שמישהו רוצה שנעשה משחקים קלאסיים, ואני די מבין במריו, ומריו משחק מאוד קלאסי, אז חשבתי וסופר מריו ברוס 3 זה משחק שממש טוב בו, ואני ממש אוהב את המשחק הזה של מריו, אחד המשחקים האהובים עליי, אז התחלתי לעשות את זה. וגם, תקשיב, אני גם מצטער שלא הבאתי הרבה זמן סרטון, פשוט היה לי קצת בעיות עם התוכנה, אבל עכשיו אני מקווה שנהיה לי יותר, כי תקנו לי את התוכנה לכמה ימים. וגם יש לי מלא זמן, כי עכשיו אנחנו בחופש. אז אוקיי, אני אתחיל. טוב, אז כבר התחלתי בשביל כמה שניות. אוקיי, בוא נראה, זה אפיל פטריה, אני לקחתי פטריה, אבל עכשיו אני גדול יותר, הלוואי שזה קורה בחיים אמיתיים, אבל זה לא. אני זורק קופה. עושה בנוצה, אני מצטער שאני עובר שלב ממש מהר, למה אני מצטער לזה, זה ממש טוב. פשוט אני ממש טוב בזה, יהיה השפץ. אוקיי, עכשיו אני, תראו, אם אני רץ ככה, אם אתם רואים את הפי והחצים, זה כאילו המהירות שלי, כשאני רץ. ואם אני רץ מהר כשאני חתול כזה, שימו לב, אני יכול לעוף, עד שהמהירות שלי תיגמר. ואם אני, לא, אני פשוט צונח, ואני לא יכול לעשות סיבוב ולהרוג את כולם. אני יכול לעשות סיבוב ולהרוג את כולם. יש פה מטבעות שבצורה 3, שלא משהו לא אכפת לי, ואין לי מושג להם גורם 3, אולי כזה המשחק השלישי. ובוא נראה, נשים שלב, אני רץ, אני רץ, אני רץ, אני רץ, אני רץ, אני רץ, כוכב, אוקיי. אם אתם לא מבינים, תראו, שים כוכב קצת למטה עכשיו. אם אני משיג 3 כוכבים, אני מקבל 5 חיים. אם אני משיג 3 פרחים, אני משיג 3 חיים. אם אני משיג 3 פטריות, אני משיג רק חיים 1 או 2, אני לא זוכר. ואם אני משיג את ה... אם אני... אם זה לא אחיד כל השלושה, אז אני משיג רק אם... תשמעו לב, אני עושה את זה. כי זה נחמד. אם אני שיודע, הכפתור הזה, זה הופך את כל המטבעות לריבוע, לקוביות כאלה, ולהפך. תראו, עברתי לפה למרות שלא משנה. צינור. עובר בצינור. צינור מגיע לכאן. אני אף, אני אף מתכופף, אני אף מתכופף, אני אף מתכופף. כמעט נחתתי על עלים, סתם, אני מה הקשר. תראו, כוכב, עכשיו אני הייתי מנצח, אני עושה סלטות, סלטות, איך יש סלטות. סלטות שלה, נחמד, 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 האם סלטות שפרו. אוקיי, בוא נראה מה יש לנו כאן. שלב 3. שלב 3. קורא דוד. בוא, אתה תעזור לי מול הבחור הזה. הנה, תראו. הנה, בוא נזרוק. ביי. טק. טק. עכשיו תראו, יש את המסוד, אבל זה סוד קטן של המשחק. זה קטן, קטן המשחק הזה שאני עובר לעולם השמיני. אני לא אעשה את זה באמת, אני רק אכם איך אני עושה את זה. תראו, אני זורק אותו, יורד למטה, אתם בטח משועמים, אבל תראו אותי נופל. עכשיו אני כאילו סוג של מאחור, תראו, אני מאחורי השיחים, וכשאני רץ, אני מגיע לכאן. לא צריך לרוץ בזה, סתם. One toot on this white list, and send it to the far away land, זורקים, ואתה קיבלת משהו חוקי. זה נחמד. ואם אתה משיג שני משהו קריאות, אני הולך לך לעשות קצת משהו קריאות השנייה עוד מעט. אני לא אעשה את זה לעבור העולם השמיני, כי זה די הרוס את הקטע של הסדרה. אז אני לא עושה את זה. אין לה רוט, סליח. אוקיי, שימו לב, הדברים מה שאני חושבת, יש פה 3, אני יכול... אחד, זה... לפתוח אחד, זה... הביא לי פאור-אפ. פטריה! אדיר. הכי גרוע מהם, אבל בסדר. ואני מעסיק... פטריה כולה הופכת לי לגדול, זה לא קורה משהו. אז... מה עשיתי? תראו, עשיתי ככה, הייתי פה, אני יכול לעשות ככה, לעבור לשמור מה אני עושה ככה. זה קטעים אני. יאללה. אוקיי, פה בשלב הזה יש טריק נחמד. אם אני משיג את... יש פה כמה מטבעות. אם אני משיג את כל המטבעות, אני מקבל פרס ואני עוד מעט אראה לכם. בלוק, בלוק, סוכות, אני מסתחרר ולא... אני לא מכיר, אני לא מכיר, זה ככה, אני לא מכיר. אריה, לא מכיר, אין כי במשחק הזה. אין כי במשחק הזה. כל הצופים, אין כי במשחק הזה. לכל ההורים, במשחק חינוכי מאוד. הורגים את כולם. צריך להרוג את כולם כדי לשים נסיכה. חינוכי. ככה זה. מה קורה דוד? אני אקח אותך, או שאני צריך אותך. אני סבב? מישהו יודע, פטריה ירוקה זה מביאה לי חיים, מישהו שם לב. כן, וזה טוב חיים, תראו, יש לי כבר 7, מישהו רואים למטה.
פה גם יש פגיעות, אז אני אספר לכם, אני אספר אותם, אוקיי. איזה נופל, אוקיי. לא פה יש מגיעות. זה השיחה, אוקיי. צינור, אוקיי, עכשיו אני מקבל כוכב, כי אם אני לא מקבל כוכב זה יהיה באחר. אז כן, אני מקבל לקחים אחד במקום שלוש. לא, זה נורא, זה נורא, זה נורא, לא! לא, הייתי כבר קרוב, למה? לא. טוב, בסדר. אוקיי, תראו, תחזה. Hello, you found my shop on Strange and Wonderful Things. שלום, פטריה, אני מוזרה שקוראים לה טעוד. מה? נסתכלת עליי. איזה כאלה סתכלים לזה פעם. בוא נפתח. אוקיי, מישהו יודע מה זה, בעצם, מכון שאני אף, בעצם זה קורה לי שהפאו-אפ הזה זה כמו חתול רק שאני כל הזמן רץ. וזה בעצם גורם שאני עוף כל הזמן. וזה מאוד נחמד, אני חושב שזה יקרה חמור. אוקיי, תראו מה אני עושה פה. עכשיו זה בדיוק עובד לפי האלה. אני יכול להשיג או... אני עוצר ואז אני משיג חיים. אני נגיד, השיג פרח שלא עושה, בדיוק פה שם. ולא השגתי, יצרתי סוג חדש. תראה, זה שם יש איזה משרת של באוזר, מי שיודע באוזר עוזר, יש לו שם מראה כדי לך למשחק. אני לא אלחם בבוס, כי יש לי טריק איך לא להילחם בו ולעבור לעולם השמיני, כמו שאמרתי לכם. אני לא אעשה את זה. אז בואו, פשוט, אני אעשה את זה, אבל אני יכול לזה, כי אין לי כוח טוב לעבור כל השלב, אני פשוט מוכן כאן, מוחצים למעלה, ואז יש את הקווים ממש רוקית. וזה מאוד נחמד, מאוד מאוד קטי. גם אם אתם לא יודעים, כל הדברים שלי זה פה, כל מה שהרווחתי. אם אני אשתמש בזה, אשתמש בזה, אני אגיע לעולם ההוא, ואני ממש לא רוצה. כי זה הרוס את כל הבטח של הסדרה. טוב, בואו נעשה את שלב 5. אבל אולי אני אראה לכם בפרק הזה איך אני עובר לעולם, ואז אני אשמור, אבל לא בטוח. אוקיי. בואו, בואו, בואו. לא, לא, לא בור זה, לא בור זה. מה, לא? איבדתי את האש. מה אש? לא, אין פה אש, סתם יש פה אש, אבל לא אין לי אותה. כי איבדתי אותה, לא, לא יודע. אגב, כל מה שאני רץ אני אקבל כוכב תמיד, רק שתדעו. אבל צריך לרוץ כמה שניות. אוקיי, השגתי כוכב. אני צריך שלא יקרה לי פעם. מה אתה בורח ממני, המר בראדר, ככה קוראים לי. טוב, הורגתי אותו, כדי שתעשו את זה. טוב, יש לי איזה אותם, אני חושב כל עצמה. ויש פה אחד ירוק שהוא לא שונה מהדוג בשיט. לא, איבדתי את הדבר הזה, איבדתי את החיים. אני עושה סלטות, כדי שיהיה אקשן לסלטות, זה לא עובד. אוקיי. יש פה איזה, זה לא נופל, איזה כיף זה לא נופל. עכשיו צריך לעבור אותו, אני לא יכול לעבור בלעדיו. טוב, הוא לא כזה קשה. זה ככה, זהו. נופים יש פה, היי כוכב. אוקיי, נופים יש פה את האלה ש... תראות, אוקיי. טוב, בוא נעשה את שלב השלב. ואני יודע איפה נמצא עם כל ה... מה הרוג אותו? מה? לא, זה פספס אותו! איבא! אוקיי. תראו, הדברים האלה זה מקפצות אגב, אם אתם לא ידעתם. כנראה לא ידעתם, אם אתם משחקים בהם. לא! לא, לא, זה מסתובב לפה! אוקיי. עכשיו יש פה... אה, וואף. אוקיי, שיט פרח, אוקיי, לפחות זה לא קרה לי בסוף, שזה עכשיו סתם מאכזב את כולם. אגב, נכון המטבעות, אם אני מקבל 100 מטבעות, אני מקבל אותן. בוא נלך עוד פעם נלך לזה. Pick a box, its contact will help you on your way. עשיתי זה עוד פטריה, מה? לא, אני יכול לצאת או פטריה, או הנוצה, או פרח. כן, אני רוצה פטריה. למרות ש...
קוצת גם אראה לכם עולם. אוקיי, בואו נראה. זה הזה של הבוס פה. של העולם. או, it's terrible, the king is betransformed, ובן שקרון סוביק את שם בא. ואגב, תזכרו את האויב הזה, תראו מה הוא הופך. אגב, האויב הזה שהוא הופך אליו זה מישהו מהמשחק הקודם, סופר מריו ברוס. תראו? אני לא יודע אם אני אצא לך לעשות את זה, כי זה לא לא כל כך יותר טוב. זה גם משחק, לא, לא, אני לא יודע אם אני אצא לך לעשות את זה. בוא נשיג, או שאין לי משהו אחר, אז נשיג את זה, עדיף מקום. טוב, אני אוכל לראות איש. מה? איך הבאתי אותו? אבל אני לא מבין, איך הוא קופץ על פצצות? לא מבין את זה. לא הבנתי, כאילו, טנקים, אני מדבר על טנקים שלמים, לא רואה אותם. איזה מנקים. לא, לא, נפלתי. עוד פעם, עוד פעם, חלק עושים עליו, והוא מת. הוא מאוד בחיקל, אוקיי. זה הבן של באוזר. באוזר רוצה אגב הפרק האחרון, נסידו על זה. יש עוד קצת. מה נראה? עשיתי את השורית. נחמד מאוד. מאוד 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 Vector and all the things you saw here is a little for the princess Peach. For a sec, it's down Princess Peach. What are you doing? Grating and go. I'm going to call it and I'll give you a few minutes. I'm not going to stop the sermon. I said to you that I was just going to say that I was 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 going to say לא, כמובן. לא. זה המתומתה מסיבי. אבל מאוד. טוב, נעשה אותה. בוא חומות. אני גדל, אני גדל, אני... לא, לא. עכשיו, אני לא עושה את הטעות, יש לי כוכב. כולם למות, כולם למות, אני רוצח, אני רוצח. מה? עכשיו נגמר אני כוכב, יאללה, אתה רוצה לי? למה, גומבו, למה? מה עשיתי? אה, כן, אני אוהב אתכם. אוקיי, גם אני הייתי עושה את זה לכם. הייתי מנסה לבוא אתכם, הייתי עושה. איך עשיתם קצתם טעים, לא עושים כלום חוץ מלא צדדים. תראו, עכשיו זה לא משנה מה אני אשיג, אני מלא, אבל זה לבן, למה? עשיתי ככה מכל סוג, זה לא עושה שום דבר. למרות שזה צריך לעשות משהו. בסס לא משהו. ויאללה. היוצר של המשחק, מישהו שומע אותי, תעשה עריכה. סתם אי אפשר לעשות עריכה, זה לא מיינקראפט. פליפה אומר, כן, תראו, זה אני לא יודע איך כל כך עסקתי את זה, אבל זה בזיכרון. באמת, יש לי שני אפשרויות, אין כן, אני מסוג. היי! הנה! חיים ב... לא. זה לא. טוב, הסגתי עכשיו בגלל זה פטריה. עוד פעם. או, בוא נעשה את זה שלכם. יאללה. ליינה, פנקיצ'ה. אוקיי. ו... לא, כמעט. טוב, לא נורא. אני עדיין כתוב כדי לא למות כל כך הרבה. אני שוויצר, אני חושב את עצמי. אוקיי. מות. צינור זה לא מביא לי שום מקום! לא! לא, אני לא מת! אני לא מת! כמו שאמרתי. מה קורה דוד? ביי. אין לי כוח לקחת את הדבר הזה. למה? טוב, חוץ עשה פתיחה. אני עושה פתיחה עם החיים שלי. חיים שלי, עושה פתיחה עם. לא! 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 אוקיי. אני מבין לי, זה צריך חיים, אני כל היום אחר. קלידי, שתה. פרח. עסקתי פרח.
מה עכשיו תראה, שעכשיו אין לי מושג, כמו עכשיו, הבוס, שעכשיו אני מת עליכם לכם, אין לי שום מושג, אין לי פה. בוא נקפוץ, כי... בוא נקפוץ, כי זה מריו ג'אמפ ומריו. בוא נקפוץ פטריה הזאת, יאללה. עכשיו אני גדול, אני גבר, אני גבר, אני גבר. אתה מת, אתה מת, אתה אומרת שחוזר לכם, אני יודע, אבל עדיין. שיט. רוח. רוח. נבח. אוקיי, ברחתי. מאוד. זה לא כיף לי, אני אשפור רוח. היא לא מביאה לכם כוס קפה. זכרו ילדים, רוח לא מביאה לכם כוס קפה. אולי אני אשים את זה. יש! מה נרוצה? רוצה, נחסם הדלת. באמת. בוא נעשה משהו חכם. זה לא היה חכם. רוח. אוקיי, חשיף לשדה זאת. אוקיי. הוא בהתחלה יהיה קשה לכם להרוג את הבוס הזה, אבל אחרי שעושה את המול, זה יהיה ככה כאן. עשיתי את הסמנדה הזה. טוב, אני עושה לך מהיר. גם אם אתם לא יודעים מה זה, זה מין נכון השלבים האלה שבטעות אני נכנס אליהם, גלה, כמו זה שעכשיו עשיתי. אז מה שקורה זה שאני... זה, הם די נרדמים וככה אני פשוט יכול לדעת. כן, זה שירס. בוא נלך על זה. It's gonna take you and be away. פירח! ועוד נחמד. בוא נראה מה עוד יש לנו. טה, ושלב שלוש. בוא נראה למה היא מצפה לנו משלב שלוש. פרח. סתם, אני יודעת. זה לא פרח, זה נוצה. אני אומרת. עדיף נוצה מאשר פרח, טוב. יש משחקים שלא, אתה יודע למה? אתה יודע למה? למה? כי משחקים אחרים אין נוצה. רוב המשחקים אין נוצה. הנוצה הזו היא נוצה חדש. זה עכשיו, זה נוסף במשחק הזה של משחק. לא! באמת. אז זהו, בעולם הבאים אנחנו נקבל לטאור נחמדים לגמרי. כאילו בנוסף, אנחנו נחמדים. משהו נחמדים אמר, יופי. ובוא נקווה שאני אעשה פרח, אני לא רוצה בגלל זה. לא עושה. בוא נראה, זה שלב חול טוב אני. אתם תראו מה זה. אני לא מבינה מה זה חול טוב אני, זה פשוט אפשר... תראו, ראית את הטורנדו הזה? אם לא הייתי קופץ, אז הייתי נלחד שם. וכן, השם שלו הייתי קופץ. לא, אתם לא תתפסו אותי חי. וזה לא מדבר ברבים, זה רק השמש. מה? אתה מסתכל לך מכאן. תראה. חיים אחד. אוקיי, עוד פעם, זה זה כבר. טוב, אני שומע מאז. זה, בוא נקווה שזה. יפ! יפ, זה. כוכב הזה היה פה? רגע. היה פה אחד כזה. שיט. אוקיי. אני אזכור בשני הקצוות. תזכרו לי ילדים. תזכרו ילדים, אתם לא יכולים לדבר איתי. כי אין לי סקייפ, לא. בסדר שזה צורה של קפקייק? לא, שיט, אה? עוד. עוד אחת כזאת. ארבע. בוא נלך שלב חמש. רגע, שלב חמש. טוב, אני דילגתי על שלב, אבל אני אעשה אותו אחר כך. אולי בפרק הבא, כי קצת דקה אני אעשה. אני שונאת. שום שינה, מה עשיתי לך ילד? מה עשיתי? מה עשיתי? מה? אני כולה הרוג אתכם. בוא נלך שלב זה. רגע, לא. לא, לא. יכולתי לעשות משהו. משהו נחמד מאוד. בכל מקום. את זה. סרקתי את זה סתם. ניסיתי לפגוע בזה. טוב.
למה? למה אתה מדבר על זה? אתה מת גם על זה? הוא כבר מת, אוקיי. בוא ניקח את זה. שלום חמוד. ביי. כל פעם אני כאילו מסיק יותר רבה ונראה ביותר. אני בורח מזה. אני בורח לא שאני צריך! מה? איך הרגתי אותו? אני לא שמעניין, אבל איך הרגתי אותו? למה? מה? יש! אני מחמיר. אני מוכן. יש לו רמץ. ביי. בסקרס. באמת, למה? בוא נעשה. אחי כולם. טוב, זה... בוא לי... בוא נעשה את הכל כזה. זה לא חכה. איפה שאתה אומרת, היי, זה פטיש, אני לא יודע מה אני מספיק לבוא כמה עושה. טוב, אין לי גוח לשלב 5 מספר, אני חושב לנסה את כבר את הדבר הזה. אגב, הצבים האלה חסינים על האש שלי, זה לא כיף כל כך. אבל הם לא חסינים על הקפיצה, לפחות זה לא. אני אחיד את זה בצעתי. למה? כי צריך לעבור אותה. אוקיי. אוקיי, בוא נראה. וואי, לא יודע, כדאי לעבור פה, אני זוכר את זה. אז גם כאן. ראיתי? ראיתי חמדתי את זה, אבל יופי. אבל זה גם לא. לא, לא, לא. לפחות יש את זה. שלום דוד. באמת. למה? טוב, בוא נראה. אני אדלג על שלב 5, מצטער צופים. מצטער צופים. או, it's terrible to feel. כן, הבנתי. בוא נעשה לי לוחמת. סתר עליי לוחמיות. טוב, אני לא עושה אותו. מצטער. אני לא עושה בסדר. יאללה, בוא נראה. תראתי, ביי. שיט, אוקיי. זה לא, זה מקודם זה לא עתיד, זה הכדור קצת. שזה כן קצת מסובך, שלא עברנו אותו הרבה זמן. פספסתי פשוט את הדרך, אוקיי, לא משנה. לא משנה, עכשיו יש לך. לא, מה, יואו, איזה פעמים, איזה מסתם. נחצתי, נחצתי, נחצתי. אני נחצתי. לא, תמות, תמות אותנו, תמות אותנו, תמות אותנו, תמות אותנו. אני לא מת היום. אני מצטער, תהילים לי. אוקיי, בוא נעבור את הבוס הזה. עוד בן שלו. מה קורה בן שלו? מה קורה? יפ! זה הכל. טק! שרביט. זה שרביט, אבל משהו מטומטם. תראה, אני עדיין לא מסוגל להביא את השרביט, אנחנו כבר מלך, אה אולי. קודם רק שזה היה בידיים שלי, אבל פחות. Here is a letter for the princess, כן, אבל. אוקיי, עסקתי, ענן, אני אספר לכם מה עוד פעם. טוב, אני כבר בעולם השלישי, מסתבר. אני דברתי די הרבה יחסית להתחלה. פרק הראשון, זה היה די טוב. אוקיי, אז כאן מסתיים פרק הראשון שלנו, תואר רבה שצפיתם. בסוף אולי, אם אתם רוצים לראות עוד דקות, אם אתם תעשו סאבסקרייב. ו...
ולהתראות בסרטון הבא של טיפי מנגרם. ביי.